לא מהכדורגל, שאובר. גלבוע, גליל, ערכו את אשדוד, שנמצאת שם אי שם למטה למטה. כן, ואת יודעת, את מצפה למשחק הזה, אז אשדוד תגיע בטירוף מהרגע הראשון, אבל מי שעלתה בטירוף זה, זה גלבוע, גליל, קבוצת ההתקפה החלשה בליגה מבחינת ממוצעים, אבל ברבע הראשון קלה 6 שלשות באחוזים נהדרים. ג'רלד רובינסון, שסיים עם 19, נהנה מכל שנייה. שלשה גדולה של עמית שמחון, מחצי מגרש, סגרה את הרבע הזה. מפה אשדוד פשוט לא חזרה. אגב, השופטים אישרו את הסל הזה, זה היה חוקי שם על הבאזר. שמחון במשחק הכי טוב של העונה, 20 נקודות, 10 ריבאונדים, בכלל הוא בכושר טוב בחודש האחרון, וגלבוע גליל עם ניצחון חשוב, כי היא מאוד מאוד רוצה להבטיח את המקום שלה בין השמונה הראשונות ולהיות שם בפלייאוף. 88-78, קשה לראות את אשדוד יוצאת מזה, אבל ראינו, הרצליה הפסידה, זה שני משחקים, עוד יהיה מעניין שם בבית התחתון. כן.